אחרי שעושה את זה, כל הקרנות שלי. אז הוא עובר לסדרה כל פעם נרשם מחדש, כל חודש נרשם מחדש. כל 28 יום. אתה לא רציני. נותנים לכל פרויקט 28 יום. כרגע מדובר שאלה, רבותיי. אם אנחנו מפגישים על זה, אני לא להרגיש שאני לא... זה לא איזה שקיבלתי יותר אירוע לענות על שאלות בעניין הזה. אני סך הכל, מה שאני קצת מכיר מהניסיון חיים, אבל שעזרתי לכמה אנשים, אבל לא משהו הרבה מעבר לזה. נשאלה פה שאלה, האם כל המגבלות שיש על משכנתא, המגבלות החדשות, שהן מגבלות חמורות מאוד, אני לא מבין איך נציגים שלנו שותקים על כזה דבר, אבל זה כבר נושא לפעם אחרת. זה מגבלות של בנק ישראל, אפילו מגבלות של הבנקים, מגבלות של בנק ישראל. אני אישית מכיר כמה וכמה אברכים שהגיעו בחצי שנה האחרונה, בשלושת החודשים האחרונים, למצבים של חידלון, זאת אומרת, ביטול חוזה. אברכים ששילמו כבר, אפילו שילמו דמי תיווך, ועכשיו הם נמצאים במצב שהמוכר רוצה כבר לבטל את הדירה בגלל שהם לא מצליחים גם למשכנתא. ולמה? אם בנק ישראל הטיל כל מיני הגבלות משונות ביותר. נשאלה שאלה האם ההגבלות האלה קיימות גם כאן או לא? התשובה היא כן. התשובה היא מה? אותו דבר. אתה מכיר את התחום? אתה דיברת איתי כבר? כן. שלום רונן, בוא תשאל. לא, למה לא? בוא, אני רוצה להציג לכם. רונן, הוא סמנכ"ל משרד השיכון. לא מכיר את זה. הוא דיבר איתי בטלפון לפני שעה וחצי, משהו כזה. התקשר אליי. היה נראה לו מוזר כזה שאנשים יוזמים משהו ובלי שום כוונות רווח. אז גם לי זה נראה מוזר. גם המנהל בנק שלי לא מאמין. הוא רואה את התוצאות. אז כבר כן הוא קצת מאמין. אז לא יודע, הפשט הוא שאני רוצה לעזור. מה הפשט שלך יש? אולי נשאר, אולי יותר משתנה. לך, אתה רוצה. באמת להסביר את רונן, לא ידעתי ש... אני לא באתי לדבר על הפרויקטים, אני אחראי. אתה יכול להציג את עצמך. קוראים לי רונן כהן, אני סמנכ"ל משרד השיכון, אני אחראי על כל מה שקשור בזכאויות. המערכת של הזכאויות מורכבת, ותכף אני אענה גם השאלה של המשכנתא עוד זה היה כל השאלות. לא בקיא בכל התשובות. יש נושא שקשור לשיווק